גיא לוזון. כן, מכבי פתח תקווה בהרכב של 4-5-1, שקובי רפואה הוא חלוץ החוד הבודד, יש לה שני מגינים תוקפים. עוד מאוד נחושים מחדר ההלבשה, ונראה את ההרכב שלהם. כן, מכבי חיפה, למרות שיש לה שני חלוצים בהרכב, גם באותה צורה שמכבי פתח תקווה משחקת, אני מאמין ש... טוב לז'אנו. לא מעלה את זה בשמאל, כדור טוב. והכדור נכנס! צנברג, מי אם לא הוא? כדור שכהן היה צריך לקחת. כדור של שוער, כדור לא חזק, אבל אוהד כהן מזנק מאוחר לנגיחה הזו. בזמן הביתה אין מיטה, זנדברג מתברג בין כל השחקנים שם. כדור בידיים של אוהד כהן, אבל חומק לו פנימה, במכבי חיפה עולה ליתרון 17 דקות במחצית השנייה. זינוק מאוחר של כהן. כן, קיבלנו פה שער שבעצם נראה כמו המשחק הזה. הרמה די סתמית אפילו לרחבה. ג'אנו קיווה שאחד השחקנים שלו יגיע לכדור, וזנדברג באמת בטעות הגיע לכדור, מכיוון ששני בלמים פה, אנחנו נוכל לראות שני בלמים, כל אחד חושב שמישהו אחר מהם הולך לכדור, וזנדברג בנגיחה קלה לשוער, נוגח כמעט למרכז השער, ואוהד כהן שאולי אפילו היה רדום, כתוצאה מכך שלא הייתה לו עבודה עד עכשיו, ומקבל שער בין הידיים. אבל המלחמה של התנועה השחקנים, העבודה הרבה שהם השקיעו במגרש, אני שמח, ולא קיבלנו גול, זה גם טוב.